בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שואלים שאלה, קשה למצוא זמן של התבודדות. האם אפשר לעשות את זה תוך כדי נהיגה או בדרך? התשובה היא שכן. כשיש מצבים ויש שלבים בחיים, כל מיני מאורעות שקשה לנו מאוד למצוא את הזמן ולפנות את הזמן להתבודדות, לכן להיות חכם ולתפוס כל רגע שאפשר. אם זה בנהיגה, אם זה בהליכה בדרך, וטוב לפעמים שהבעל יתנדב ללחוץ כלים, שידבר עם הקדוש ברוך הוא תוך כדי רחיצת כלים. פירוש הדבר, כל עשייה שאפשר בתוך העשייה הזאת לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה מעלה מאוד גדולה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.